אתה לא שותה, אתה חשוך. אתה לא מהמר, אתה חשוך. מה יגיד לי, מה אתה השתגעת? זה לא דברים טובים. וכשאני מבין שהאינטרנט זה לחשף לדברים לא טובים, אתה קורא לי חשוך? בדיוק הפוך. שומע ההורה אומר לאשתו, את רואה? אמרתי לך שזה מדי מוקדם להביא לילד את הטלפון הזה. אמרתי לו, אח שלי, שלא תתבלבל. זה לא מדי מוקדם. גם לך וגם שתהיה בן 80 זה מדי מוקדם. אתה יודע מתי אפשר לשים לך את הטלפון? בקבר, בפנים ישימו, זה בסדר. שם, מתחת לבלוקים אפשר לשים לך. שם בטוח לא תתקלקל. אפשר. אפשר לשים עם המץ, אייפון, אני מבטיח לכם, הוא לא יתקלקל. לחי? מה זה משנה בן כמה אתה? אנשים מלבלים את השכל, כאילו זה תלוי בגילאים. מה, יש גיל שמותר להתקלקל? יש גיל שמותר להיות משוגע? לא הבנתי. אם אבא שלך בגיל 80 ידפק לו המוח, חס ושלום. אתה תגיד, טוב, הוא בן 80, יאללה, שיהיה משוגע, אני לא רואה. משוגע, בן 80. מה זה שתיות האלה? משוגע בן 80, משוגע בן 90, משוגע בן 100, זה עדיין משוגע וזה מציק. אנשים שיש להם הורים מבוגרים עם אלצהיימר, בר מינן, ופתאום לא זוכרים אותם, הם משלימים עם זה? מה זאת אומרת? מה אתם חושבים שרק באלצהיימר, שאנשים שלוקחים סמים, דפק להם המוח, הוא לא מזהה מישהו מולו? מה? על מה אתם מדברים? דיברתי עם מישהו שהסתובב בהודו, שכן שלי, בעל תשובה. אמר לי, הרב, אני ראיתי אנשים במצבים, אתה לא מאמין. אומר לי, בן של עורך דין, אומר לי, הייתי בהודו. בן של עורך דין לקח סמים, בן של שופט, סליחה, לקח סמים, הורים שלו עשירים ביותר. לקח סמים, עכשיו מהסם, הוא פתאום נהיה לו הזיות. הוא אומר, אני עומד לידו, והוא אומר, יא, אתה יודע מה קרה? הוא אומר, תראה נמלים, הכל היד שלי הולכים. אין שום נמלים. תכנסו לחסו לי לוורידים. תראה תולעים אוכלים אותי. לקח סכין וחפר לעצמו בתוך היד. שמעתם? קרה את כל היד שלו. לקחו אותו לבית חולים, כל הוורידים שלו קרועים כמעט מת, עשו לו חסימת עורקים. הבן אדם רואה תולעים. תגידו לי, באיזה עולם אנחנו נמצאים? תגידו לי אתם. מסמים לך את העיניים, מראים לך דברים שלא קיימים, מה שקיים אומרים לך לא קיים, מה שלא קיים אומרים לך כאילו קיים, זה סם, זה סם החמם. מראה לך את מה שלא אמת כאמת, מה שאמת כלא אמת, ומשקר אותך, זה סם.